למה לדעתך חשוב לציין את היום החלל ולמה את נתת לזה כאילו כמעט יום שלם לציין אותו? אז קודם כל יום החלל זה ממש חשוב, גם שנכיר, שנבין, זה גם כידע כללי וגם יש חיבור עם אומנות, הילדים עשו עבודות מדהימות כדי שנלמד את הנושא, אנחנו גם נציג את זה, אנחנו פותחים תערוכת אומנות בנושא החלל, אז גם שילובים של מקצועות, גם ילדים מאוד יצירתיים וגם נלמד מזה מלא דברים שלא היינו יכולים ללמוד אם היינו צריכים לקרוא על זה בספר. שלום לכולם, והיום אנחנו מציינים את יום החלל בבית ספר שחר. בואו להסתובב איתנו ולראות את התחנות. במסגרת שיעורי מדעים, תלמידים למדו, אחד הנושאים שהם למדו זה החלל. מה יש במערכת החלל, על הכוכבים, על ההשפעה שלהם על כדור הארץ, וכל מה שקשור באקלים והכל. ותמיד כשלומדים איזשהו נושא גדול, עושים איזשהו יום שיא, והיום זה יום השיא של החלל. כי כשאנחנו לומדים דרך חוויה, אנחנו לא שוכחים את הדברים. אנחנו הכנו מאפינס בשיעורים קודמים, ואת המאפינס אנחנו מקשטים בצורת חייזרים. שהחללית נסגרת, יוצא צומר שלום, איך הכל נראה כמו סרט, תתעורר מהחלום, חללית נוסעת. מה את עושה בתחנה? אנחנו צריכים לנסות לעשות כמו אנשים בחלל עם הכפפות, איך שהם מתלבשים. של כוכבים, ירח שר לאוהבים, חללית נוסעת למקום אחר, שם תבקר עולם אחר, בין שבילים של כוכבים, שם האור עולה, ירח מתמלא, זורח ויפה. למה אתה חושב שמציינים את יום החלל? כי חלל זה מעניין, יש הרבה דברים, זה מסקרן כמה אנשים, כמה ילדים, זה מסקרן, אנחנו לא יודעים כלום על זה כמעט. כדור שלא מושלם, שמקיף את העולם, על פי המשאלה, כוכב אליי נגלה, ירח מחייך, והכל למענה, ירח מחייך. הילדים לומדים במהלך השנה על החלל, נחשפים לנושא, ובסוף אנחנו עושים יום פעילות חווייתי, מהנה, כיפי, עם הרבה תחנות. מה את מפעילה בתחנה? אז אנחנו בעצם עושים המחשה של כוח הכבידה, מה שהם לאחד הנושאים שהם למדו, כמובן עם אילנית, ובאמצעות בלונים. הם רואים מה ההבדל אם הבלון היה בחלל, מה היה קורה, ומה קורה כאן שזה על כדור הארץ. ומה הכוכב האהוב עלייך? הכוכב האהוב עליי? נוגה. אוקיי, תודה. שיום מקסים. יום מקסים. מה הכוכב בלכת האהוב עלייך? כדור הארץ. תודה.